הצליחו בכל נפלאותיו. שאתה רואה צדיקים בדור, שעוסקים בלימוד תורה, תראה מה התורה עושה מהם. מה התורה מרומם את האדם. בדור האחרון, אחד מגדולי ראשי הישיבות, רבי ניסים, תולדנו עליו השלום. היה ראש ישיבה עצום בבאר יעקב. שם הלך להקים את הישיבה, והוא הרים אותה, הרים תלמידים. היה לו כל כך אהבת תורה מיוחדת. היה יושב ולומד כמו בחור צעיר. מבוקר עד ערב, לא יוצא בית המדרש. אגב, הישיבה התחלה הייתה בבני ברק, בהתחלה הייתה עדיין. לא היה לו מקום. את הדירה שלו הוא מחר, את הדירה שלו מחר, מחר. גר בדירה סחורה, להזיק את הישיבה. מחר הדירה שלו. למדו בלדרמן, כנסת. כל השבוע היה תנאי אחד בגבאים, לשטוף את המקום לפני שבת. הוא ראש ישיבה גדול, עצום, לא נותן לאף אחד לשטוף את המקום. הוא עצמו היה הולך, שוטף את המקום. הוא אומר, אני לא אתן לבחור לעסוק בזה. ראש ישיבה גדול, אדיר בתורה. היה לו אהבת תורה לתלמידים. אהבה מיוחדת. לא רק ללמד. אהבה גדולה הייתה. סיפר בחור אחד. שהוא היה לא כל כך מבית חזק. והרב חיזק אותו ודיבר אותו כל הזמן. ובדי פעם, בחורים בישיבה, הראש שלו היה בשביל לצאת, לעזוב. היה בא לרב, מדבר איתו, ניסי, מדבר איתו, מחזק אותו. ואז היה חוזר לעצמו, כל הזמן. הרב נוסע פעם בשנה לחוץ לארץ, אחרי פורים נוסע לחודש. מביא כסף. מה היה עושה? שב ולומד באיזה מקום, וככה היה מחזיק את הישיבה. הוא נסע, כעבור שבועיים, הבחור הזה, בא למשגיח, כבוד הרב, אני עוזב את הישיבה. לא מתאים לי המקום, הדרך והלימוד, אני מפורש. אין לי מי לדבר. הוא סיפר בעצמו. קח את המזוודה שלו, הרס את הדברים, אמר שלום, ויצא מהישיבה. יוצא בשביל, פרי יעקב, מגיע הדבר, חלק דואר. יש לך דואר בשבילך, יש לך... משה, יש לי מכתב בשבילך. מכתב בשבילי? כן. במקרה ראה אותו. כאן, אני מסתכל. ממי? משה הישיבה, חוץ ארץ. כותב לו, ידידי וחביבי היקר, משה, אני חושב עליך כל הזמן. ליבי עליך, איך הלימוד ואיך זה. היא לבכות הבחור. מה? הוא נמצא שם עם המון בעיות של כסף, חושב עליי. ידידי ואהובי וחביבי, ואני עוזב את הישיבה. חזר בחזר על הישיבה, עם דמעות, החליט ללמוד. והוא סיפר אחר כך. למדתי בישיבה, התחתנתי, היום הוא רב גדול בירושלים. אחיו גם עשה דבר כמו אחיו, גם שליחות שלו. בית שלם הציל אותו, מה? אהבה לשני. תן לו אהבה, כך הוא היה. תלמידים ירים אותם. פעם שאלו אותו שאלה, תגיד לי, איך זכיתם כדי להיות גדולי ישראל? תולדנו, משפעה מפורסמת, איך? אמר להם, הסבא שלנו, קחו לרבי פייל, רבי רפאל ברוך תולדנו עליו שלום. סבא גדול. בכל שבת, כשאחרי קידוש שב לאכול את החמין, שב לאכול את החמין. שבת קודש, מחכים כל השבוע, אוכל בשבת, חמין. היה מסתכל, מתפלל בורא העולם, שאני אוכל את האוכל הזה. שיהיה לי בנים צדיקים, נכדים צדיקים. והיה בוכה בדמעות. בוכה בדמעות. שיהיה לי בנים וצאצאים צדיקים. בוכה דמעות בתוך הצלחת. ואוכל אחר כך את האוכל עם הדמעות שלו. אומר, הדמעות של הסבא שלנו. התפלל עלינו כל הזמן. זה השפיע עלינו כל הזמן. תראו מה זה, איך הסתכלו על החשיבות של תורה. חשיבות של לימוד תורה. רבי ניסים היה הרים את הישיבה, הרים עולם התורה. היה ענק בתורה ומצוות. יהי רצון, זאת אומרת, גם צריך להגיד עלינו, ועל כל ישראל לגאולה שלמה, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.